אני אגיד לך לא, אתה תתעקש, ואז אני אגיד לך אי אפשר, ואז אתה תתעקש, ואז אני אגיד לך, אבל אין אפשרות, אבל אין אפשרות לראות, אין אפשרות להבין את מה ששמע על השכל, אין אפשרות, מה, אתה לא מבין, לא יודע לי אדם לך, אתה לא יכול בשכל אנושי להבין את מה ששמע על השכל. אתה תתעקש בכל זאת, ובכל זאת, ובכל זאת, ובכל זאת, ואם באמת תרצה תקבל, אבל אם לא באמת תרצה, אתה תישאר ביער. למה? ולמה? ולמה זה עובד ככה? איך הסברתי קודם? עד בראש אחריך אותו, עד שתדרשנו שאינו רמאי. מה זאת אומרת? כי אם אתה לא באמת תרצה לצאת מפה, אי אפשר להוציא אותך מפה. כי אתה, כי זה לא אמונה. צריך להבין את זה טוב טוב את הנושא הזה, כן? לא מדובר פה על אמונה. אם היה מדובר על אמונה, דהיינו, אם כדי לצאת מפה היה צריך להאמין במשהו, טוב, אז נגיד לך, במה אתה צריך להאמין? תאמין בזה, מה הבעיה? תאמין, הנה, פתרנו את הבעיה. כדי לצאת מפה, כדי שהבן אדם יהיה בשכל של האחדות, הוא צריך להבין משהו, אוקיי? להבין, מתוכו הוא צריך להבין את הדבר הזה. אין פה אפשרות לשקרים, אתה לא יכול לשקר, אתה יכול לשקר את כולם, כן? את עצמך אתה לא יכול לשקר, או שהבנת או שלא הבנת. זה לא עניין של, טוב, בוא נאמין במשהו מסוים, זה עניין של הבנה, אתה צריך להבין את הדבר הזה. אבל כדי להבין אותו, אתה חייב באמת לרצות להבין אותו. אם אתה לא באמת תרצה להבין אותו, אתה לא תבין אותו. אתה יכול לספר סיפורים מכאן והתודעה החדשה. אתה יכול לספר שאתה מאוד רוצה ולהתפלל את כל התפילות כמו שמשה התפלל, ולעשות צומות ותעניות, מה שבא לך בראש, לעשות מצוות וסדנאות ומדיטציות, לא משנה. אבל האם אתה באמת כל כולך רוצה אך ורק את האמת? או שאתה רוצה הערה רוחנית, חיים טובים, עושר נצחי, סיפורים כאלה, מה אתה רוצה? אתה רוצה לדעת את האמת או שאתה רוצה כל מיני דברים כאלה ואחרים. שכל אחד ישאל את עצמו, למה אני רוצה לדעת את האמת? למה אני רוצה? מה הסיבה שבגללה אני רוצה לדעת את האמת? כן, למה באמת אתה רוצה לדעת את האמת? וכל התשובות לא טובות. כי כל סיבה שיש לך למה אתה רוצה לדעת את האמת, היא בעצם אומרת שאתה לא באמת רוצה לדעת את האמת. כי התשובה היחידה הלגיטימית ללמה אתה רוצה לדעת את האמת, היא כדי לדעת את האמת. אני רוצה לדעת מה האמת. האם יש אלוהים או אין אלוהים? מה האמת? אין לי אינטרס. לא אכפת לי אם יש או אין. לא אכפת לי, אני רוצה, אוכל נגיד, לבדוק את זה. יש או אין. מה האמת? בלי שום אינטרס. מה האמת? יש עולם או אין עולם? מה האמת? יש בחירה או אין בחירה? מה האמת? אלוהים הוא טוב או רע? מה האמת? המציאות טובה או רע? מה האמת? מאיפה באים הרצונות שלי? מה האמת? הכל אקראי או הכל סיבתי? מה האמת? אם אתה באמת תרצה לדעת את האמת, אם אתה באמת תרצה לצאת מהיער, אתה תצא מהיער. אבל אם לא תרצה, טוב, מה אפשר לעשות? אתה לא רוצה, כי אתה צריך להכיל את זה. והיכולת שלך להכיל את הדבר היא אך ורק על ידי הרצון. כי אם אתה לא רוצה, איך תבין? אם אתה לא רוצה, כי זה לא אמונה, זה לא שקר, לא מדובר פה על שקר. זה לא עוד שקר. האחדות, השכל של האחדות, זה לא עוד שקר, כן? זה ההבנה האמיתית של הדברים, ואי אפשר לשקר פה. כי אם היה, נגיד, יהדות, טוב, בוא נשקר שנאמין באלוהים. אם נצרות, יאללה, בוא נאמין בישו, בוא נאמין במוחמד, בוא נכפור בכולם. גם האתאיסטים, החילונים, לא מדבר על האתאיסטים הדתיים, מדבר על האתאיסטים החילונים עכשיו, גם הם מאמינים, כן? זה לא שהם חקרו ובדקו והוכיחו לדוגמה שאין אלוהים. הם מוכיחים לך שאי אפשר להוכיח שיש, נגיד, אף אחד לא הוכיח שאין, כן? אף אחד לא באמת, יש לו הבנה מלאה של כל המציאות, בכל הזמן, בכל המקומות. הם אומרים, לא מצאנו שיש, אז אין. אוקיי, והדתיים אומרים, הפוך, נראה לנו שיש, אז יש, כן? אף אחד אין לו באמת הבנה מוחלטת של הכל. אף אחד אין הבנה מוחלטת של הכל, וגם כי גם הדתיים אומרים, כן, יש. ומי ברא את הרצון של אלוהים, ואיך נברא הרצון שלו? ואיך נברא היכולת שלו, ואיך נברא הפוטנציאל, ואיך זה נברא. צריך להבין, אפילו זה שיש אפשרות שיהיה עולם, גם זה כבר בריאת העולם. כי האפשרות שיהיה משהו שהוא לא אלוהים, הוא צמצום של אלוהים. אז אפילו זה שיש אפשרות שיהיה עולם, גם האפשרות הייתה צריכה להיברא. כי בהתחלה היה רק אישות אחת, ואין שום אפשרות, יש רק אישות אחת, אז מה שיהיה אפשרות שיהיה עולם? הרי
הרי יש רק ישות אחת. היה ובויה, נצחי, אינסופי. היא לא שייך שיהיה אפילו אפשרות שיהיה עוד משהו חוץ מאלוהים. ופתאום קיימת אפשרות שיהיה אלוהים. אפילו את האפשרות היה צריך לברוא. מי מבין למה, איך האפשרות לבריאת העולם נוצרה? איך נוצרה האפשרות? ככה שאף אחד לא באמת מבין. עכשיו, לא מדובר פה על השקל, מדובר פה על משהו אמיתי. ואם אתה לא תרצה לצאת מהיער, אתה תישאר ביער. זה הסיפור. הקבצן, אתה רוצה ללכת איתו, נראה לך שהוא מגיע, אתה אומר, וואלה, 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 קח אותי החוצה. קח אותי לארץ ישראל. לא ניקח אותך. אם תתעקש, ניקח אותך. כי אם לא תתעקש, אתה בכל מקרה לא תבין מה רוצים ממך, ואתה לא תכיל את זה. מסופר רבי נחמן שרצה לנסוע לארץ ישראל. ואז יום אחד מישהו בא ואמר לו, תקשיב, כשאתה נוסע לארץ ישראל, קח אותי איתך. אני רוצה לבוא איתך ביחד. אז רבי נחמן אמר לו, מה, למה, מה אצלך להגיע לארץ ישראל? אז הוא אומר לו, תראה, ארץ ישראל, צריך. אז רבי נחמן אמר לו, אם היית רוצה להגיע לארץ ישראל, לא היית מחכה לי. מה אתה מחכה לי? מה אתה מחכה לי? אם אתה באמת רוצה להגיע לארץ ישראל, לך בכוחות עצמך, תתחיל לצעוד ברגל. מי שרוצה להגיע לארץ ישראל, צריך לצעוד לשם ברגל, צעד אחרי צעד, שעל אחרי שעל, עד כלות הנשמה. כלות הנשמה והנשימה. אם אתה, יש לך טיפה אחת של כוח, אבל אתה לא הולך לארץ ישראל, אתה לא באמת רוצה את ארץ ישראל, אתה סתם מבלבל את המוח. מה זה ארץ ישראל? ארץ ישראל הכוונה שכל של האחדות. למרות שרבי נחמן אמר שזה ארץ ישראל הגשמי, בסדר? כי הכסיל ששאל אותו את השאלה, לא רצה את האמת, מה אכפת לו מה האמת? שאל שאלה, אז רבי נחמן נתן את התשובה לפי שכלו, כמו שאמר לו, כמו שרבי נחמן אמר אחד אמר לרבי נחמן, להיות רב שם? אמר לו כן, אמר לו להיות רב, אמר לו כן, אמר לו באמת, אמר לו כן. אז הרבי נתן אמר לו, באמת לאמיתה? אמר לו, לא, באמת לאמיתה לא. זאת אומרת, גם רבי נחמן היה נותן לך תשובות לפי מה שאתה רוצה. יום אחד היה איזה כסיל אחד אחר שבא לרבי נחמן, אומר לו, רבי, מה לעשות? מה התכוונת באיזה עניין? אז רבי נחמן אומר, תקשיב, תקמת את הספר שלי איך שאתה רוצה, רק אל תסתם בשולחן ארוך. עכשיו, למה אומר לו את זה? רבי נחמן הרי אפילו לא משתין על השולחן ארוך. מי זה שולחן ארוך בכלל? על משה הוא לא משתיר, רבי נחמן אמר, אני יותר גבוה ממשה, אני רק נשמח עליו, אני עושה לו פור רוח, אני הגדול הוא הקטן. על אלוהים של היהודים רבי נחמן יותר גדול ממנו. אז למה שרבי נחמן יגיד לו, תקמת את הספר שלי איך שאתה רוצה, רק אל תסתה בשולחן ארוך. מה הסיבה? מה לרבי נחמן לשולחן ארוך בכלל? אז רבי נחמן אמר בפירוש שכל התורה, אפילו החומש, זה בכלל לא תורת השם. זה בכלל לא תורת השם, רבי נחמן אומר, זה רק על שם המושאל, כמו קוף ליד בן אדם. שורים בתורה, הנה הוא דומה לבן אדם. אז רבי נחמן אומר, התורה של היהודים זה כמו קוף ליד התורה האמיתית של אלוהים, שהיא משהו אחר בכלל, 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 בכלל. אז מה פתאום רבי נחמן אומר לו, אל תשתה משולחן ארוך. כי אותו כסיל, זה מה שהוא רצה לשמוע. האם יש ברסלבי אחד או חסיד אחד שמוכן לומר, שאם רבי נחמן היה אומר לו, לכפור באלוהים היהודי, הוא היה שומע לרבי נחמן? ברור שלא, אם רבי נחמן אומר כזה דבר, היו אומרים שהוא אתאיסט, שהוא כופר, שהוא משומד, שהוא וכו' וכו'. בדיוק מה שאומר עליי, מה אני אומר? אני מסביר להם, תקשיבו, אתם כופרים באלוהים האמיתי, יש אלוהים מעל האלוהים שלכם. אתם משתחווים לשטן, אז מה אומר לי, אתה כופר, אתה אתאיסט, אתה פה, אתה שם, כן? אם רבי נחמן אומר להם את זה, אומרים אותו דבר, מה את זה, מה? כי יש לו זקן, אז הנה, נגיד שאתה נשים זקן. ואני אגיד את זה, תקשיבו לי, גם לא תקשיבו לי. אז מה, בגלל שהוא הנכד של הבעל שם טוב, אז מה, היו אומרים הנכד של הבעל שם טוב, השתגע, יצא לתרבות רעה, נפל בחלל הפנות, כל מיני שטויות כאלה ואחרות, כי הם לא באמת מחפשים את האמת. כשאתה לא מחפש את האמת, אתה שואל מה לעשות, אומרים לך, טוב, מפי שכלך, תצמד לשולחן ארוך. זה מה שרצית, זה מה שרצית לשמוע, זה מה ששמעת. בדבר של מסירות נפש הצדיק, תמיד ייתן לך לפי מה שאתה רוצה, הוא אף פעם לא ייתן לך מעבר. אתה, אם אתה צריך להתאמץ בשביל זה, הצדיק, אם זה כביכול מסירות נפש, הוא נדחה, עזוב, לך עם השכל שלך, כי אתה לא באמת רוצה, אתה לא תהיה מסוגל להכיל את זה. אם היית מסוגל להכיל את זה, היו אומרים לך, אבל אתה לא מסוגל להכיל את זה. אם רבי נחמן אמר לו, תקשיב לספר שלי וזרוק את כל הספרים לים, כפי שרבי נחמן ניסה לרמוז, הוא אמר, עכשיו שיצא הספר שלי, לא צריך ללמוד כי אם את הספר שלי. כי אם את הספר שלי, רבי נחמן אמר להם, זה רמז, לא?
אמרה, תקשיבו, זרקו את כל הספרים שלכם לים, את התורה, את החומש, את הגמרא, את המשנה, את כל הפלסף שלכם, זרקו אותו לים, יש פה עכשיו ספר שיחדש, יסבר, יסדר לכם את הכל. כי אני יותר גדול מכולם, מכולם, מכולם. השכל הזה מהשכל מלפני אדם הראשון, מהם סוף עצמו. אבל מה, מישהו עשה את זה? אז הם מתווכחים, מה רבי נחמן התכוון? ללמוד רק את הספר שלו, רק פה, רק... כל הם מתווכחים. הם לא באמת רוצים את האמת, הם רוצים להתווכח, אז הם מתווכחים. רבי נחמן אמר, מי שאין לו במה לקנות את הספר שלי, שימכור את כל הספרים שבבית שלו ושיקנה את הספר שלי. ואם אין לו ספרים בבית, שימכור את הכרית מתחת לראש שלו, ושיקנה את הספר שלי. ואני אגיד, ואם אין לך כרית, תמכור את עצמך לעבד, אל תאכל ותקנה את הספר. ואם אין לך מה לאכול, אז תמכור את עצמך לעבד, לעבד, תמכור את עצמך לעבד, לשטן אפילו, תעבוד אצלו לנצח, העיקר שתקנה את הספר ותלמד ותקבל שכל ותבין מה קורה איתך. ורבי נחמן בעצם רמז שם שאין שום משמעות לכל הספרים, אבל חוץ מהספר שלו אין שום משמעות לשום ספר, אבל כמובן שהשמיטו את זה, כן? הרי הם לא מספיק אמיצים ללכת אחרי רבי נחמן וישב במים, אז הם השמיטו את זה, השמיטו את הפסקה שאומרת תמכור את כל הספרים ותקנה את הליקוד המורה, השמיטו את ה... השמיטו את הפסקה, למה? כי הם לא באמת הולכים אחרי רבי נחמן עד הסוף. רבי נחמן יותר מפעם אחת אמר, אמר, אני מעל משה. אני מעל. כל מה שמשה סיפר לך, אני מעליו. הוא לא משתווה איתי. משהו סיפר לך, אני מעליו. אבל את זה השמיטו, את הפסקאות האלה השמיטו אותם, צנזרו אותם. למה? כי הם לא באמת רצו את האמת. עכשיו יגידו, כן, בגלל המחלוקת. כל חרטבונות. גם אלה ששמעו את זה, גם הם לא הקשיבו לזה. האם מישהו מכל התלמידים של רבי נחמן באמת חושב שרבי נחמן גדול למשה רבנו ולומד רק את רבי נחמן ולא שום ספר אחר, בלי שום שכל אחר, מבחינתו אין שום משמעות לתורה של היהודים רק לשכל של רבי נחמן, או שתמיד אומרים כן, אבל גם היהדות. אז אתה לא באמת הולך אחרי רבי נחמן, אתה הולך גם אחרי הרוחמות שלך. יש בזה עוד הרבה עניינים, אבל בין כך ובין כך הפואנטה היא פשוטה. אם אתה לא תרצה לצאת מהיער, אתה תישאר ביער. יש לך בחירה חופשית, אנחנו לא נגדך. אתה רוצה להישאר בגיהנום, תשאר בגיהנום, לא נגדך. לכן, וביקשו ממנו שייקח אותם עמו, כי הם ראו פתאום שהוא מתרחק. זאת אומרת, הוא הביא להם איזה עצה, הצליחו לאכול, נהיו שבעים. אמר להם, איך באתם לכאן? כאילו, הוא רצה לעורר אותם, רצה לגעת להם בנקודה, שיגידו לו, קח אותנו מפה, לא מוכן להתפשר, תוציא אותנו מפה. ושיבו לו, אין לנו יודעים, אמרו, אנחנו לא יודעים איך באנו לפה, לא יודעים מה התכלית, לא, אין לנו מושג, מי אתה, מה אתה, מי ברא את אלוהים, מי זה, אין לי מושג, לא יודע. כי הוא בנים קטנים, והתחיל ללך מהם, אז פתאום התחיל ללך מהם, מה הכוונה התחיל ללך מהם? הכוונה היא שהם ראו שהוא מתחיל להתרחק מהם, פתאום ראו, רגע, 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 אבל השכל הגדול, אבל העצה שנתת לנו, איך עכשיו אנחנו מיישמים אותה בעוד מקרים, בעוד מצבים? וביקשו ממנו שיקח אותם עמו, ואמר להם, את זה אני רוצה שתלכו עמי, לא, אל תבוא איתי, אני לא רוצה שתבוא איתי, אני נתתי לכם לחם, אל תבוא איתי. מה הכוונה? הכוונה שהוא נתן להם שכן, נתן להם עצות, אבל אם אתה רוצה לצאת מהיער, אז אתה באמת צריך לרצות לצאת מהיער, כי אם לא תרצה לצאת מהיער זה לא יעזור לך, לכן מה שהם צריכים לעשות זה לתפוס אותו בידיים וברגליים, ולעמוד חומה ושום דבר. לעבור, יש הר של אש, לעבור דרך ההר של אש, כפי שרבי נחמן אומר, יש הר של אש, ואתה צריך לעבור דרכו, תעבור דרך ההר של אש, לא אכפת לך כלום. עכשיו אני לא רואה בעיניים, רצון אין סוף, לא אכפת לך משום דבר, אם ככה הוא היה מוציא אותך, אבל הם לא באמת רצו,